שלום לחבר הכנסת אוהד טל, מפלגת הציונות הדתית. שלום יוני. אז קודם כל, איך אתה מתייחס לדיבורים על עסקה לשחרור החטופים, שתכלול הסכמה לסיום הלחימה? קודם כל, להבנתי, הידיעה הזו רחוקה מאוד מהמציאות. אני לא חושב שיש מישהו בקבינט ששוקל אותה ברצינות, ואם יש מישהו כזה, אז חשוב להבהיר, ההצעה הזאת היא הזויה לחלוטין. המשמעות שלה היא כניעה מוחלטת לחמאס. השערה שלו בדרום, אי יכולת של התושבים לחזור חזרה לעוטף עזה, ואני לא רוצה לחשוב על התאבון שכניעה מבישה כזו תעשה לכל האויבים שלנו שמסתכלים כרגע מסביב, לראות מה יקרה ואיך תיגמר המלחמה הזו. ולכן אנחנו צריכים להבהיר בקול הכי ברור שיכול להיות, אין שום מציאות שאנחנו מסיימים את המלחמה הזו בלי להכריע, להשמיד את חמאס באופן מוחלט, לפרק אותו כמו שהממשלה וראש הממשלה הצהירו, מהיכולת הצבאית שלו, מהיכולת השלטונית שלו, באופן מוחלט ובלתי משתמע לשתי פנים. תשמע, אתה אומר פה דברים נחרצים, ונשאלת השאלה, אם בכל זאת לא תהיה חזרה ללחימה, הממשלה תתפרק? תראה, אני לא רוצה להציב כרגע אולטימטומים, במיוחד אחר שבדקנו וביארנו עם כל חברי הקבינט, ואנחנו שומעים מכולם בהירות מאוד גבוהה שהנושא הזה לא נמצא על הפרק ולא נשקל ברצות, ואני שמח שאלה התשובות שקיבלנו. אני מקווה שגם לאור התגובות הנחרצות שאנחנו הגבנו מיד כשהידיעות האלו פרסמו, אז גם אם יש משהו שאולי חשב בחדרי חדרים ללכת לכיוונים האלו, אז אני שמח שהדבר הזה ירד מסדר היום. חבר הכנסת טל, לפני אישור העסקה אתה הבאת התנגדות. השרים שישבו בישיבת הממשלה אומרים ששמעו את הגורמים הבכירים והשתכנעו להצביע בעד. איך אתה מסתכל על העסקה היום? אז כמו שאמרת, זה לא סוד, אני הבאתי דעתי לפני העסקה, אפילו בלילה עוד בישיבת הממשלה שדנה בעסקה, ואני התנגדתי התנגדות נחרצת לעסקה. אני עדיין חושב שזאת עסקה רעה מאוד, ולו בגלל הדברים שאנחנו רואים גם עכשיו, עצם זה שהיא מוציאה, אנחנו בעצם רוקדים עכשיו לפי החליל של יחיא סינואר, הוא שם אותנו בדיוק במקום שבו הוא רצה, הוא רצה שאנחנו נהיה במקום הזה, הוא רצה שאנחנו נמשוך אותנו עכשיו באף לעסקאות נוספות ולמרוח את היכולת שלנו להשמיד את חמאס ונצח את המלחמה, זאת המטרה שלו, והעסקה הזאת היא מוליכה אותנו בתלם שהוא סלל, ולכן הדבר הזה הוא בעייתי, ואני לא רוצה כמובן לתאר את מה שכמו שאמרתי, מה שזה עושה לאנשים אחרים מבחוץ, שנסראללה יושב עכשיו בבונקר שלו ומסתכל על העסקאות שעושים בישראל, ולא רוצה לחשוב מה, איזה מחשבות זה מעורר אצלו ואיזה מוטיבציות חלילה זה מעורר אצלו, אבל הדברים נראה לי ברורים. אז זאת עסקה רעה, בעייתית מאוד, יש לה הרבה מאוד השלכות מורכבות. אני מבין, אחרי כל ההסברים של השרים שלנו, שישבנו איתם, לשמוע מה קרה בישיבת הממשלה, אני מבין שהייתה זאת אפשרות שהיא עדיפה על פני האפשרות האחרת, שהייתה רעה הרבה יותר, ויש לכך סיבות רבות שכמובן אי אפשר להרחיב עליהן, אבל בסופו של דבר אני אומר, גם ההסכמה של השרים שלנו לעסקה הספציפית שהייתה, היא על דעת זה שאחרי 10 ימים העסק הזה מסתיים, וחוזרים חזרה בכל הכוח ללחימה והכרעת חמאס. זה היה התנאי וחייבים לעמוד בו. אנחנו שומעים שהאופוזיציה תנסה להפיל את הממשלה באמצעות התנגדות לתקציב, אז זהו, סיימנו עם אווירת האחדות סביב המלחמה? אתה יודע, אני ראיתי גם היום בכניסה לכנסת הפגנה, פתאום, מה שלא ראיתי מאז תחילת המלחמה, הפגנה אפילו אלימה כנגד כל חברי כנסת מהקואליציה שהגיעו לכנסת, בצורה מזעזעת ומבישה ביותר. כנראה שמישהו שם למעלה נתן את הגונג שהאווירה הזאת של האחדות סביב המלחמה הסתיימה. ואני רוצה לומר דברים מאוד ברורים. יאיר לפיד, אתה יושב ראש האופוזיציה ואתה מוביל את הקו הזה. זה חוסר אחריות משווע, בלתי נתפס, שלא היה כדוגמתו מאז קום המדינה, שבזמן מלחמה כזו לנהל פוליטיקה צינית, חסרת אחריות, אני לא רוצה לומר מילים בוטות יותר, אבל הפגיעה בביטחון מדינת ישראל, שהמהלכים שאתה מייצר גורמים, הם דברים שעם ישראל לא יוכל לסלוח עליהם. אני קורא לך להתעשת, לחזור בך מהקו הציני הזה, ולהתעסק במה שחשוב לעם ישראל כרגע, וזה ניצחון חד משמעי במלחמה.